קרן גרינבלט. ערב טוב, כיכר רבין. ערב טוב גם לבלפור ולפעילים שהמשטרה לא מאפשרת להם להגיע לירושלים. ערב טוב לנשות ואנשי הגשרים. קוראים לי קרן, אני בת 36, אני אזרחית מדינת ישראל, משפטנית, שמאלנית ופמיניסטית. הבמה הזו שקיבלתי את הזכות לעמוד עליה לא שייכת רק לי. היא גם לא שייכת רק ליתר המופיעים כאן הערב. אנחנו בסך הכל אזרחים. על הבמה הזו צריכות וצריכים לעמוד כל מי שנאבקים על נורמליות. אתן מבינות? כאן טמון האבסורד הגדול ביותר במחאה הזו. ההתעסקות האינסופית שנכפתה עלינו בכיסא ובמי שיושב עליו. במעשיו, בחשדות נגדו, באינטרסים שלו, בכסף שלו, במשפחה שלו, בשקרים, במניפולציות, בהקלטות, בדחייה ועוד דחייה ועוד דחייה. כל אלו גורמים לנו לשווה אך ורק לנורמליות. אבל זו זכותנו לדרוש כל כך הרבה יותר. זכותנו לחלום על משהו טוב באמת. זכותנו לעסוק בפיתוח חזון לחברה מתוקנת, שוויונית, דמוקרטית באמת. זכותנו לפעול ביחד, בלי שמשסים אותנו זה בזו. הבמה הזו לא שייכת רק לי. עליה צריכה לעמוד מורה, שעושה הכל כדי להחזיק במו ידיה את הדור האבוד של הילדים והנוער, שנגזל מהם חינוך, נגזלה מסגרת חברתית, יציבות, ודאות, גירויים והתפתחות. על הבמה הזאת צריך לעמוד החולה האונקולוגי שבקושי עומד על הרגליים, אבל נשען על הגשר ומחזיק דגל שחור. על הבמה הזאת צריכה לעמוד האומנית שאיבדה את העבודה שבועיים לפני הסגר הראשון, ולכן לא זכאית לדמי אבטלה ומוותרת על ארוחות כדי לשלם שכירות. צריכה לעמוד כאן העובדת הסוציאלית שמטפלת ב300 משפחות ב5 משרות חלקיות כעובדת קבלן, מנסה לתמוך בחיים מתפרקים של אחרים בזמן שהיא לא מצליחה לסגור את החודש. על הבמה הזו צריכים לעמוד הרופאות והרופאים המתמחים שנשבר להם הלב מהסיכון שהם מהווים למטופלים אחרי 26 שעות על הרגליים, והמערכת שכחה את המאבק שלהם כי אין טיפול ראוי במשבר הקורונה. על הבמה הזאת צריכה לעמוד האישה שבן זוגה מתעלל בה ומאיים על חייה, והממשלה שמתעסקת בכיסא וביושב עליו ובשחיתות ובפוליטיקה קטנה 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 לא טרחה להעביר את הכספים שנועדו למניעת הרצח הבא. על הבמה הזו צריכים לעמוד בעלי ובעלות העסקים הקטנים והזעירים שהרגו להם את הפרנסה במשך חודשים בלי הצדקה, כי מי שאמור לנווט את הספינה עסוק בעצמו. שיעמדו כאן דיירות הדיור הציבורי שנאבקות על תנאי מחיה בסיסיים כמו קורת גג בלי עובש וקירות לא מתקלפים, ואלו שמתחננות לדיור ציבורי אבל אין בכלל עם מי לדבר. שיעמדו כאן האקטיביסטיות החרדיות שכנגד כל הסטיגמות וכל ההתנגדויות מבפנים ומבחוץ נאבקות על פיקוח נפש בקהילותיהן, להעלות מודעות ולעצור את התפשטות הקורונה. צריכים לעמוד כאן יהודים וערבים מכל הגוונים והרקעים שאף אחד לא פנוי לשמוע שהם בעצם רוצים לחיות ביחד ולבנות עתיד של חברה משותפת. גנבו לנו את הזכות לחלום. גנבו לנו את הזכות לעסוק בפיתוח חזון לחברה מתוקנת.
שוויונית, דמוקרטית באמת. גנבו לנו את הזכות לפעול יחד, כי משסים אותנו זה בזו, ומסיחים את דעתנו מהכישלון המפואר של היעדר מנהיגות, עם משפט ופרשה ופוליטיקה מפלגתית שמסתכלת רק על עצמה ועל הכאן ועכשיו. אני נושאת עיניים אל אחיותיי האקטיביסטיות בארצות הברית, המארגנות הקהילתיות מקהילות צבע, שלמרות המציאות השלטונית הבלתי נתפסת באטימותה ושקריה, נאבקו על הזכות ליצור מציאות אחרת, והניעו מיליונים לעשות את הפעולה הפשוטה והיסודית ביותר, להצביע ולהחליף שלטון. גם שלטון רב עוצמה ורע יכול להתחלף וליפול עם הפעולה האזרחית הנכונה. יש תקווה. אפשר לחזור להגינות, אחריות, נאמנות של נבחרות ונבחרים לתפקידם. אנחנו צריכות וצריכים לבחור, לעסוק במה שנבנה כאן יחד, לחשוף את השיסוי והפילוג ולראות אותם בתור מה שהם, הסחת דעת. אני מזמינה את כולכן, כל מי שכואב עכשיו, מי שנאבקת על הישרדות, מי שהתייאש, מי שמבולבלת, מי שחולה ומי שמטפלת, מי שהתעייף ומי שכועסת, תעלו על במה, היא שלכן, במחאה מאורגנת או בפוסט בפייסבוק או בשיחת סלון משפחתית. תגידו מה צריך להיות פה. דמיינו תיקון, דמיינו הנהגה, דמיינו דמוקרטיה שוקקת שמגנה על מיעוטים ומקדמת שוויון וסולידריות, מפתחת תוכניות ומניחה תשתיות לעתיד בר קיימא. דמוקרטיה אמיתית בלי שליטה על חייו וגורלו של עם אחר. דמוקרטיה שבה כולנו שותפות, וזה אומר שמדיניות נקבעת לטובתנו על ידי מנהיגות ומנהיגים שמחוברים למציאות וחושבים קדימה, כי הם לא חושבים על עצמם. הבמה הזאת לא שייכת לי, היא שייכת לכולנו. המדינה הזאת לא שייכת להם, היא שייכת לכולנו. תודה רבה.